היי חברים, אני צריך לדבר איתכם דחוף, מה שנקרא. אני באמת באמת נורא נורא כעס. כמובן לא, על חלק נורא קטן, לכן אני גם מצלם את הסרטון הזה כזה, סוג של מהפלאפון בלי עריכה, שתראו שפשוט יש לי צורך ורצון להוציא את זה, מה שנקרא. אני מאוד נפגעת, אני מאוד כועס על חלק מאוד מאוד קטן של הצופים, אוקיי? מה שקרה הוא שאני סוקר אצלי בין היתר בערוץ קלפי סופרגול, אוקיי? יש הרבה ילדים שנהנים לצפות בזה. והפעם, אגב, האפליקציה של הסופרגול עוד לא הייתה מוכנה בזמן שאני התחלתי לצלם את הסרטונים האלה. יותר נכון, אני קיבלתי את הקלפים לפני כולם, התחלתי להשיג אותם קצת לפני כדי שתראו את זה עוד לפני שזה מגיע וזה. בקיצור, לא סרקתי את הקלפים האלה לאפליקציה מיד, כי לא היה אפליקציה לסרוק. והחלטתי להעלות את הסרטונים ככה, כדי שלא תצטרכו להמתין. ומישהו מאוד מאוד חכם, נקרא לזה ככה, החליט לעצור, לעשות הפסקה. על כל קלף וקלף שאני מראה, ולסרוק את זה לאלבום שלו. אוקיי? זאת אומרת, וזה קלפים שמן הסתם אפשר לסרוק פעם אחת בלבד. זאת אומרת, הוא לקח וגנב ממני פשוט את הקלפים שלי. עכשיו גנב, אוקיי? למה? כי הוא יכול. מזל שלא ראו את הכרטיס אשראי שלי שם. למה? אם היו רואים כרטיס אשראי מותר להשתמש בו רק בגלל שרואים אותו בסרטון? אותו דבר, אני גם פונה לגנבים האלה שעשו את זה. למה? למה? למה אתם חושבים שזה מגיע לכם? למה אתם חושבים שזה שלכם? אוקיי? אני עושה משהו נחמד בשביל כולם. מציג קלפי סופרגול, מציג את החבילות שיש. ומישהו החליט שמותר לו, שכי הוא יכול, לקחת ולסרוק את זה ולקחת את הקלפים האלה אליו. לזכות את הפרסים, בפרסים שיכולים להיות. ותכלס נגנבו ממני קלפים במאות שקלים, אפשר להגיד ככה. זאת אומרת, אני באתי היום לסרוק את הקלפים שלי, כי סוף סוף יש לי את האפליקציה ומצאתי קצת זמן לטפל בזה, ואני רואה שאני לא יכול, כי הוא מוציג לי כמעט על כל הקלפים, שהקלפים נסרקו. רק הקלפים האלה שכשהחזקתי ביד, כנראה החזקתי קצת בטעות על הברקוד, ולא ניתן היה לראות, זה הקלפים היחידים שלא נגנבו ממני, והצלחתי אכן לסרוק. מה קורה לכם, אנשים? ועוד משהו שאני באותה נימה, כל הגרלה שאני עושה, תמיד יש איזה כמה, שניים, שלושה מתחכמים גאונים, שמנסים לגנוב את הפרס בשביל עצמם. זאת אומרת, יש זוכה, והם לוקחים ופותחים פרופיל בג'ימייל או ביוטיוב, אוקיי? רק בשביל להתחזות לשם של הזוכה, בשביל לקבל את הפרס במקום הזוכה. אתם לא מבינים שזה גניבה? אתם לא מבינים שאיזשהו ילד אחר עלול לא לקבל את הפרס שלו? בגלל שאתם לוקחים ומתחזים אליהם? אגב, זה שווה ערך למה שיש עם הקלפים. זה פשוט גניבה לכל דבר, חברים. עכשיו, על הנושא של של הפרסים, של הגרלות, אין בעיה, כי אני עולה על האנשים האלה ככה. יש לי דרך לדעת בדיוק מי זה, מי זוכה ומי זה לא זוכה. אגב, ספציפית לגבי הקלפים, גם אפשר לדעת בדיוק מי לקח וזה, כי כשאתם סורקים לאפליקציה, אתם מקשרים את זה לשם משתמש שלכם. אוקיי? אז אפשר לדעת בדיוק תכלס מי סרק ומה סרק. אבל זה לא מעניין אותי, אני רוצה להבין למה. למה חושבים שזה מותר? אני, כל התקופה הזאת ביוטיוב, שימו לב, לא מעט סרטונים שאני מעלה קשורים לקטע של אנטי-בריונות. אני כאחד שעבר בריונות מאוד, בוא נגיד, ברמה מאוד גבוהה כשהייתי ילד, כשעליתי לארץ, לי זה כואב הדברים האלה. אני מחנך אתכם, ואני מרגיש שיש לי את היכולת, אתם 30 אלף חברים, צופים בערוץ שלי, שיש לי את היכולת לחנך אתכם טיפה, ללמד אתכם טיפה מה זה בסדר, מה זה לא בסדר, איך צריך להתייחס אחד לשני. וזה בהחלט הדוגמה הזאת שככה לא מתייחסים אחד לשני. ובייחוד לא למישהו שאתם לכאורה אוהבים, שאתם רושמים לערוץ שלו. חבר'ה שוב, לא כולם צריכים להרגיש לא נעים, אני פשוט רוצה שכולם ידעו מהסיפור. והסרטון כמובן מופנה לאותם החבר'ה שעושים את הדברים האלה, אוקיי? כל מי שלא, ובחור טוב, ובחורה טובה, לא משנה, או ילדים טובים, אני לא פונה אליכם בקטע הזה, אני רק רוצה שתדעו שדברים כאלה קיימים. אז חבר'ה, תדעו שזה לא בסדר, אוקיי? פגעתם במיוד, מי שעשה את זה, ותתביישו לכם, פשוט תתביישו לכם, כי ככה לא מתנהגים. זאת גניבה, חברים. אוקיי? כל מי שניסה לגנוב פרס של מישהו אחר, הוא לקח וסרק את הקלפים שלי לזכות בפרסים או להשלים את האלבום על חשבוני. זה פשוט לא בסדר, חברים. כאן אתכם מיגל מיגל סמטויז. תודה שהייתם איתי ונפגש בסיקור הבא ובתקווה קצת יותר אופטימי. ביי.